השבת הזאת זה שבת שירה, ובשבת שירה נפטר רבי חיים פלאצ'י. רבי חיים פלאצ'י היה גאון עולם, הוא היה בטורקיה, הוא היה צדיק יסוד עולם, והוא אחד החיות מתים. הוא כתב למאות ספרים, מאות ספרים. הרב עובדיה, אין שיעור שהייתי הולך לשיעור של הרב עובדיה והרב עובדיה לא היה מזכיר אותו. כל דבר הרב עובדיה מביא ממנו. היה גאון עולם, רבי חיים פלאצ'י, קודש קודשים. יש אנשים, אלפים של אנשים נוסעים לקבר שלו בטורקיה, באיזמיר, ובאים לשם להתפלל. כל מי שמתפלל על הקבר שלו רואה ישועות גדולות. אנחנו נשיר את השיר אל הכותל המערבי במקם ביד לעילוי נשמתו של רבי חיים פלאצ'י. יש לי הרבה דולרים, אני מחלק, אני מסתכל מי ששר. רבי מאיר בכבוד.